עכשיו אני רואה ששומעים אותנו טוב מאוד. וחברים, אנחנו הבוקר נמצאים עם יוסי פטילון, שכרגע משתף את השידור בלייב, הפעם בשידור שכן עובד. שלום לך. אני גם משתף את השידור, ואתם מוזמנים בינתיים להצטרף. עכשיו שומעים, אתם מוזמנים להצטרף. יפה מאוד. טוב, אז אני אתן לכם עכשיו בוקר טוב אברהם, בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכל המצטרפים. ועכשיו רשמית אנחנו מתחילים את תוכנית הבוקר בנושא ביטוחים. יוסי פטילון, אלעד אדר. ואני יכול להגיד לכם שאני באופן אישי, יש לי לא מעט שאלות על נושא ביטוח, ואני בטוח שאני לא היחיד, וגם אתם פה מוזמנים לשאול איזה שאלות שאתם רוצים. כי תחום הביטוח זה קצת כמו ראיית חשבון, אתה יודע, רוב האנשים לא באמת מבינים על מה הם משלמים, מה לקנות, האם הסוכן שלהם דופק אותם, עובד עליהם, האם העמלות שהם משלמים הן גבוהות, לא גבוהות. כל סוכן פחות או יותר מגיע ואומר, הוא דפק אותך, תן לי לבדוק לך את הניירת, אני אראה לך שאפשר להשיג יותר טוב. ואני באמת רוצה לשמוע, הצטרף אלינו גם עידו זינגר שמוסר לך בוקר טוב. חברים, שאלות בנושא ביטוח, מה שנקרא, זה הזמן כרגע. והאמת שרוב האנשים בכלל לא מבינים, כאילו הם יודעים שחייבים לעשות ביטוח, אבל הם לא מבינים את התפיסה הפסיכולוגית למה בכלל עושים ביטוח. אוקיי, רוב האנשים לא מבינים למה עושים ביטוח, כי הם לא מכירים כל כך את ההגדרה המדויקת של ביטוח. אוקיי. ההגדרה המדויקת של ביטוח זה בעצם איך אני מנהל את הסיכונים במהלך החיים שלו. אני אקח את הדוגמה הכי קלה, שזה רכב. נכון. אתה אומר, עכשיו קניתי רכב 100,000 שקלים, 200,000 שקלים, לא משנה כמה. יש רכבים בסכומים כאלה? לא אצלך. אצלנו. אוקיי. ואומרים, אם יגנבו לי... אני רוצה שמישהו ישלם. אני רוצה שמישהו ישלם. עכשיו, מה זה גניבה? זה סיכון שחל עלינו ביום יום. נכון. אם יגנבו לי... אז תסביר לי את זה דרך אגב. דווקא יש לנו מכר משותף שיש לו 10 רכבים או יותר, בשווי של 10 מיליון שקלים. ודווקא הוא לא עושה ביטוח. הוא אומר, הניהול סיכונים שלו, כמו של חברות השכרה שמעתי, דווקא הם אומרים, בגלל שיש לי הרבה רכבים, הסטטיסטיקה היא שלא יהיה לי כל כך הרבה תאונות ששווה לי באמת לעשות ביטוח. איך זה הגיוני? כן. אותו בחור עושה תאונה עם... בוא נגיד שהנזק מהתאונה היה 800,000 שקלים. אז החשיבה של הניהול סיכונים שלו, אוקיי. יכול להיות שהייתה נכונה לגביו. יכול להיות שהייתה לא נכונה לגביו, אי אפשר לדעת. אני אדם שאם יגנבו לי 200,000 שקלים... כואב. אני לא, יהיה לי קשה להתעושש מזה. כן. אז... אבל כנראה ש-800,000 שקלים זה לא בדיוק אותו דבר בשבילו ובשבילך. בדיוק. אז יכול להיות שאדם ספציפי קונה ביטוח כי הוא רוצה לחסות איזשהו... טוב, בוקר טוב, טוב לתומר, בוקר טוב לנאית. חברים, שאלות בנושא ביטוח זה הזמן. אצלנו דרך אגב, נאית אדר מי שלא מזהה זו אשתי. והיא בעצם מנהלת אצלנו גם את כל תחום הביטוחים הפנסיונים שהפילו עלינו לטובה בתור מעסיקים. ובאמת, איך אומרים, מרוב היום ביטוחים שונים. אתה יודע, אני בתור בן אדם, אם יש לי משכנתה, צריך ביטוח משכנתה. ביטוח לרכב, ביטוח דירה, ביטוח לעסק, ביטוחי בריאות, ביטוחים פנסיונים. נראה לי עדיף לפתוח סוכנות ביטוח. זה שאתה מכיר את כל המושגים, וכן, וואלה, עברת אחד אחד באמת מאוד יפה, זה 99% ממה ש... זה אפשר לפתוח סוכנות, כן, סקסס ביטוחים. רוב האנשים בדרך כלל לא מגיעים לרמה הזאת, שאפילו לדעת השמות של הכיסויים. יודעים, משכנתא... מה הסטנדרט שבן אדם צריך? יש כמה כיסויים מאוד ספציפיים שמכסים בעיות חוקתיות במדינה, שאם אתה נקלע לאיזושהי קטסטרופה רפואית נקרא לזה, לא תמיד קופת החולים או הממשל עוזר לך ב... okay. בטיפולים הטובים ביותר, בטיפולים הפרטיים וכן הלאה. ואותם כיסויים אתה כן חייב לדעתי. כמו ש... מה? כמו עוד מעט יש לנו פה שאלה מתומר, ואנחנו כבר נענה עליה, אבל איך אומרים, תישארו איתנו ואתם מוזמנים בינתיים לשאול שאלות, ואני רואה שהשאלות ככה מצטברות וכבר נענה לכם. אוקיי, אז הביטוח שהוא הכי הכי חשוב במדינת ישראל זה ביטוח בריאות. באמת? כן. שזה פרטי? פרטי. לא תמיד חייב שיהיה כפל מול קופת החולים. הרבה אנשים בדרך כלל קונים את החבילה הכי רחבה, כי כל הסוכנים מציעים לקנות את החבילה הכי רחבה, כי אנחנו באמת רואים מה חברות הביטוח, איך הן עוזרות בזמן אמת, לגבי השאלה שלו.
ובדרך כלל ממליצים על, על החבילה הגדולה ביותר, ויש בה מעין כפל מול קופות החולים. ניתן לקנות ביטוחי בריאות שלא עושים כפל מול קופות החולים, ובכך בעצם לחסות את הבעיה החוקית של מדינת ישראל. אתה יודע, זה קצת בעיה בשבילי, אתה יודע, בשיחות האלה אני לא, אולי לא סיפרתי לך, אבל אני נוהג לשחוט את הצד השני, כאילו כל פרה קדושה. איך אני יכול להתייעץ באמת עם הסוכן ביטוח? זה כאילו כמו להתייעץ עם האיש מחירות שאמור למכור לי, ואני בא ואני אומר לך, תגיד, אתה בטוח שאני צריך את כל הכיסויים האלה, ותכלס אתה מרוויח על כל פוליסה שאתה מוכר לי. אז זה קצת, כאילו, עם מי באמת אני יכול להתייעץ? אם לא שידור חי כזה שאני יכול לשאול לך את השאלות שאני רוצה, אז איך באמת אני יכול לדעת? זו שאלה טובה. אפשר? תראה, אם אני רוצה שאתה תהיה מבוטח שלי לטווח ארוך, והמטרה שלנו זה שיהיה איזשהו קונקשן לטווח ארוך, אני חייב לתת לך הצעה טובה ואמיתית. הרי אנשים לא מסתכלים. תן לי דוגמה לגבי איתך, אז אני רוצה שאנשים יצאו פה עם כלים פרקטיים, ועוד מעט אנחנו נשמע גם שאלות מהקהל, אבל ביטוח בריאות, אמרת, יש דברים שהקופה מכסה. איך אני יודע מה היא מכסה? איך אני יודע לבוא אליהם ולהגיד, שמו, הסוכן ביטוח שלי נתן לי רשימה של דברים, מה אתם מכסים ומה אתם לא? זה באמת צריך לפתוח את הפוליסה ולהתחיל עם... זאת אומרת, אתה לא יכול לתת כלל אצבע, אל תעשו ביטוחי השתלות כי הקופה נותנת לכם? לא, זה דווקא לא, זה דווקא כן. הם לא נותנים, כן לעשות, אוקיי. אגב, ידעת שמעל גיל 60 אדם לא זכאי להשתלה במדינת ישראל? לא. נגמר, הוא כבר לא, הוא לא אזרח יותר מבחינת השתלות. זה הוא מת, כאילו, מפה אתה רק מדרדר, עזוב, הפסקנו להשקיע. בדיוק, אז דווקא ביטוחי השתלות זה לא דוגמה כזאת טובה, אבל יש כל מיני כיסויים שאתה כן צריך לבדוק, שיש לך כיסויים בקופות החולים עליהם, פיזיותרפיות, רפואה משלימה, כל הדברים שהם בדרך כלל די מינורים ופשוטים. עם מי אני מתייעץ על דבר כזה? מקצוען בתחום הבריאות. אתה רומז... לא, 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 אני אוקיי. לא... אין פה פרסומת סמויה, יוסי פטילון 03. אוקיי, אז יש לנו פה שאלה. קודם כל, נאית שואלת, מה המשמעות של ביטוח מנהלים? תומר, לא נזניח אותך, פשוט זה קפץ ראשון. מה המשמעות של ביטוח מנהלים ולמה סוכן חייב לנהל אותו ואי אפשר לנהל אותו עצמאית? אוקיי. אפשר לנהל ביטוח מנהלים באופן עצמאי. אתה יכול... אם את שכירה, אתה חייב איזשהו קשר עם חברת הביטוח, אז תמיד יותר קל שיש סוכן שמטפל בזה. משמעות של ביטוח מנהלים בעצם זה כיסוי, שמדינת ישראל מכריחה אותך לחסוך בו, או בזה או בקרן פנסיה או בקופת גמל. המטרה היא שאתה תגיע לגיל פרישה, נשים 64, גברים 67, ויהיה לך כסף אחד ממנו בעצם. אבל האם אפשר לנהל את זה עצמאית? כדאי לנהל את זה עצמאית? יש סיכונים בלנהל את זה עצמאית? תראה, אם הסוכן לא דורש איזושהי עמלה, או לא גובה איזושהי עמלה, או לא... מייצר איזשהו עלות נוספת מיותרת לאותו מבוטח, תמיד עדיף שיהיה סוכן. אם הסוכן מייצר עלות מיותרת, אז אתה יכול לעשות את זה בעצמך. מה החיסרון? זה שהסוכן, אם אתה עושה בעצמך, אז אתה לא יכול תמיד לעקוב אחרי הפקדות, שהפקדות נכנסו באופן סדיר, אתה לא יכול נגיד לבדוק יש מסלולים הרי בתוך ביטוח מנהלים, תגמולים של עובד, תגמולים של מעביד, פיצויים, אתה לא יכול לבדוק את זה שזה באמת נכנס לפי אותם מסלולים. אם עברת ועזבת עבודה, אתה צריך לדעת באיזה, איך לשנות את הפוליסה, איך להעביר אותה לפוליסה חדשה. בקיצור, אתה אומר, עדיף שיהיה סוכן. כן. טוב, אני רואה שיש לנו פה גם שאלות מאלי, אבל קודם כל בוא ניתן לתומר. תומר שאל אותנו קודם, ואנחנו מבטיחים לענות לכולם על כל השאלות. תומר אומר, יש המון סיפורים שהביטוח מתנער מאחריות. איך יודעים שהביטוח באמת יחסה אותנו בזמן אמת? קודם כל, צריך שנכנסים לביטוח, אני אתחיל מהאפס. הרי כשאתה נכנס לביטוח, אתה ממלא מעין הצהרת בריאות. אני מדבר על ביטוחי הבריאות. אתה ממלא מעין הצהרת בריאות. ואם בהצהרת הבריאות אתה לא כנה 100%, אז אתה פותח פתח לחברת הביטוח לנסות לא לשלם. אבל זה לא נכון הסיפור הזה שביטוח לא רוצה באמת לשלם? ברור, זה לא חברה פילנטרופית, זה חברה שרוצה להרוויח כסף. אז מי בעצם מגן עליי בזה שאני כן? הרי הלכתי ועשיתי ביטוח ושילמתי כל חודש, ובזמן מועד אתה יודע, תמיד אני צוחק שבשריפה, הבן אדם הראשון שמגיע מהביטוח זה חוקר שריפות בשביל לבדוק למה לא היה לך כיסוי כדי לא לשלם. זה נכון? חוקר שריפות מגיע בדרך כלל, כן? אתה מדבר על ביטוח רכוש, ששם אין הצהרת בריאות, אז בודקים מי אשם. ויש לך כל מיני סעיפים בפוליסות שאם אתה גרמת ברשלנות וזה, אז לא משלמים. אבל אם זה נגרם כתוצאה של... מה זאת אומרת?
אם אישה או גבר השאירו סיר על הגז והסיר גלש ונדלק הבית, אין כיסוי כי זה היה ברשלנות? בגדול... כן? כן. וואו. אם עשית מדורה בסלון... לא, אחי, יש... תקשיב, יש בזדון ויש ברשלנות. יש לי שאלה, השארתי תנור... יש גבול דק. לא עלינו, אבל מישהו השאיר תנור בבית, והתנור גרם לשריפה, אתה אומר שהביטוח לא ייכסה אותו כי זה ברשלנות? עוד פעם, זה גבול דק, זה החוקר החליט, אבל בגדול אתה יכול להיכנס פה לבעיה. אז תומר צודק בחשש שלו, כאילו איך באמת אני יודע? תראה, חברת הביטוח מכסה מקרים כן. שלא אנחנו אשמים. שריפה, הצפה, נזקי טבע, זה דברים שאין לנו, גם אם היינו רוצים וגם אם היינו לא רוצים להישמר מהם, זה היה קורה. Okay. אם זה היה קורה לי, זה היה קורה לי. אוקיי. אז שם חברת הביטוח משלמת. פשוט אנחנו כבני אדם רוצים שהכל יהיה מכוסה. אני אתן לך דוגמה מהחיים הפרטיים שלי. כשאני הולך לאדם, מציע לו איזושהי פוליסה, אומר לו, לדוגמה, כך גם נזקי טבע במקרה שלך, אומר לי, לא, אני לא רוצה, זה עוד 200 שקל בשנה, אני לא מעוניין. הורג אותו 200 שקל. כן, לא רוצה ולא מתאים לי ולא זה. ואחרי שהיה את הסופות, התקשר אליי, שומע, אף לי הדוד, ואני רוצה שתשלמו לי. אני אומר לו, אבל כשישבנו בפגישה אמרת, בלי נזקי טבע. כן. לא, אבל אני משלם על ביטוח. אז אנשים יש להם מעין חשיבה... זאת אומרת, יש שני צדדים למטבע. כן, אנשים יש להם מעין חשיבה כזאת שברגע שאני משלם אפילו שקל שניים לביטוח, אני מכוסה על הכל. זה לא נכון, צריך לשבת עם הספן. אז שוב אתה אומר, פה נכנס סוכן שבאמת אומר לך מקצועי או לא, בסוף אני צריך לסמוך על הסוכן. ותיאום ציפיות טוב מול המבוטח, כי ברגע שאתה מתקשר אליי ואומר לי למה אין לי כיסוי, זה מוציא אותי גם לא נעים, זה גם לי לא נעים. ובדרך כלל מה שאני עושה זה לשבת ולבדוק עם המבוטח איזה כיסויים באמת הוא צריך. ומה אומר כל סעיף? תראה, אי אפשר לרדת עד ל-100%, אבל בגדול מה אומר כל סעיף? ואני אומר לך שנזקי טבע זה אם אף אחד הדוד אז ישלמו, ואם אין לך אז לא ישלמו אם יעוף הדוד. כי אנחנו גם מכירים את הבעיות הנפוצות, ואת הטריס, כן. זה אנחנו מכירים. ובדרך כלל זה פותר את הבעיות ש... אוקיי, יש פה עוד שאלה, תומר שואל, לי יש מוצר שחברות הביטוח בארץ לא רוצות לבטח, מה עושים? אני חושב שהוא מתייחס לפיגומים. תומר מתעסק בפיגומים, אם הכוונה היא למוצר אחר, אז תגיד לנו. כן, אני יודע, דיברנו על זה. כן? אוקיי. יש לנו עוד מעט שאלות גם מאלי, ואני רואה עוד שאלות שממשיכות להגיע. אתם מוזמנים לשאול שאלות, נתייחס לכולם. מקסימום נשאיר פה את יוסי עד 12. יאללה, מתאים. כן. המוצר של תומר הוא באמת מוצר ייחודי שלא קיים כל כך. הוא מדבר על מוצר, על חבות מעבידים וכאלה, על מוצר שהוא עסקי. ניתן לבחון מול חברות אחרות, ניתן לבחון דרך חברות ביטוח ישראליות מול צד שלישי בחול. אפשר לבטח, צריך להתאמץ, זה לא כזה קל, אבל תמיד צריך לנסות. אם לא מנסים, זה לא ילך. טוב. אין דבר כזה, אבל שאי אפשר. האם יש גוף חיצוני, אלי שואל, האם יש גוף חיצוני שלא קשור לביטוח, שעושה בדיקות לכל הביטוחים, על מנת לבדוק שבאמת אין כפל ביטוחים? יש. אהבתי את השאלה. יש גוף כזה. כן? זה לא גוף אחד, אבל הם נקראים יועצים פנסיונים. יועצים. כן. שאין להם זיקה לאף גוף, לא חברות ביטוח ולא בתי השקעות ולא שום דבר, ואתה יכול ללכת אליו, זה עולה X כזה אחר של כסף, ובאותו מעמד. כן, היה לנו איזה תקיעות בשידור, אבל זה השתחרר, תגידו לנו שחזרתם לראות אותנו, כן. בקיצור, יועץ פנסיוני, אתה ניגש אליו, משלם לו איזה X כסף, הוא עושה מה שהוא עושה כל אחד בכזה או אחר, ונותן לך מעין חוות דעת, ואז את המסקנות אתה מבצע לבד. לשאלתו, אנחנו בסוכנות, סליחה על הפרסומת, עושים את זה... מותר, עצור. מותר לפרסם, חברים, יוסי פטילון, יגלה לכם סוד, הוא סוכן ביטוח באמת. יש לו גם עסק, ואחי, מותר לך, ואם מישהו רוצה, אנחנו ניתן לך את הטלפון שלו, שייצור איתך קשר. להפך, אתה יכול לתת גם הטבה לכל הצופים, מי שרוצה שתעשה לו איזשהו שירות מסוים, עד רבה. אנחנו, מה שאנחנו מציעים זה באמת לעבור על כל התיק. הבדיקה שאנחנו עושים היא מקיפה, היא מאוד מעמיקה גם. נכון, יש לנו אינטרס בסוף שאתה תהפוך להיות מבוטח שלנו, אבל אם אני לא אתן לך המלצה נכונה וטובה, כנראה שאתה לא תהיה מבוטח שלי, אז יש פה איזה מין win-win situation. לגמרי. יש לנו פה שאלה מלימור בן חמו גינסבורג.
והיא אומרת, בוקר טוב, אני ובעלי עצמאים, הוא בעלי עוסק בספורט אקסטרים ויש לו ביטוחים על הכל ומשלמים המון. איך אני יודעת מה לסנן ומה באמת חיוני לנו? שוב, זה מתקשר לאותה בדיקה. קודם כל צריך לראות איזה ביטוחים יש. בוקר טוב לימור אגב. צריך לדעת איזה ביטוחים יש ולראות האם זה באמת מתאים לאותו עיסוק. אם זה באמת מתאים לאותו עיסוק וצריך, אז צריך. אם זה מיותר, אפשר להוריד, אפשר לקזז. אבל זה הכל בבדיקה, בעצם היא לא יכולה לדעת את זה לבד. גם אני לא יכול לדעת. תומר כבר כתב, תרשום אותי לבדיקה. חמוד, בכיף. תומר, אנחנו צריכים להיפגש גם ככה. נכון. אז עידו שואל, מה נובעים ההבדלים במחירי ההצעות לאותו רכב מבחינת חברות הביטוח? אני מדבר על ביטוח מקיף. אוקיי. חברות הביטוח לא תמיד רוצות דגם ספציפי. יש חברות ביטוח שלא... מה, הן עושות סטטיסטיקה ואומרות, הרכב הזה לא שווה לנו? כן. עוד פעם, חברות ביטוח זה חברה כלכלי. למטרת רווח. חברת ביטוח יכולה להגיד, אני לא רוצה לבטח מזדה כי היא נגנבת הרבה, וחברה אחרת יכולה להגיד, אני רוצה לבטח מזדה כי יש לי מסה. ומאותה מסה של מכוניות, אני יכולה למכור עוד מוצרים, אז שווה לי. כל אחד והשיקול העסקי שלו. יש פה מישהו שכתב, מישה, כותב, הוא אומר, סוכן ביטוח זה רק ללקוחות VIP. כל השאר מוזמנים לפנות למוכרים הישירים, או לסוכנויות הישירות האלה, אתה יודע, ולדאוג לעצמם. מה אתה אומר לגבי זה? קודם כל הם יכולים. הוא כותב, כל השאר מוזמנים לפנות למוכרים הישירים ובתביעות שיבואו בטענות לעצמם. יפה. אז קודם כל, זה שהכניסו לנו לראש שהמוכרנים הישירים הם יותר זולים מסוכני הביטוח, זה ממש לא נכון. גם אם הלכתם ובדקתם מול חברת ביטוח ישירה כזאת או אחרת, וקיבלתם הצעת מחיר, תמיד תבדו אותה מול סוכן, כי כנראה שהסוכן ייתן לכם יותר זול. לא רק אני, בדרך כלל. מוכרנים ישירים זה בעייתי בעיקר בתחום הבריאות ובתחום מה שנקרא חיים, שברגע של קטסטרופה אמיתית אתה צריך פרסונה לדבר איתו שיעזור לך וידחוף ויטפל, זה יותר נחמד בתחום הרכב, שאם באמת ביטוח ישיר נותן הוצאה יותר טובה. אוקיי, אני חושב שבביטוח רכב, ככה לפחות השיקול שלי, זה פחות קריטי, כי רוב הפוליסות זהות, כאילו. לעומת זאת, בביטוח בריאות, שחשוב לדעת המצב האישי וללוות המשפחה ולדעת את הבעל ואת האישה, זה פחות משהו שקונים באינטרנט או בטלפון. זה כאילו עדיף לשבת עם בעל מקצוע. בדרך כלל. אגב, המוכרנים האלה בטלפון לא תמיד יודעים מה אומרת פוליסה. כן, הם ממלאים טופס כזה, חס וחלילה, בלי לעשות שיימינג לאף אחד. יש לנו פה שאלות עפות, זה טוב מאוד, תמשיכו לשאול. בוקר טוב, מה עדיף? ביטוח מנהלים או פנסיה? והאם דמי ניהול של 3% נחשבים גבוהים? אוקיי, 3% איך אני אוהב? שאלות תכלס. תראה, ביטוח מנהלים ופנסיה צריך לבדוק פר בן אדם. אוקיי. כמו כל כיסוי ביטוחי, כיסוי ביטוחי של אדם בן 35 לא מתאים לאדם בן 60 ולהפך. כיסוי של אדם נשוי עם שני ילדים זה לא כיסוי של אדם רווק. שבני אותו גיל. יוסי, תן לי תשובה פשוטה, יש פה עוד 40 שאלות מחכות. התשובה הפשוטה זה צריך לשבת עם אותו אדם, לראות בין כמה הוא, ולהחליט האם זה מתאים לו, פוליסה כזאת או לא. למי כן, למי לא. פוליסת פנסיה זה שיתופית, זה פוליסה שיתופית, זה אחריות הדדית, זה מי שמתאים לו, סבבה. פוליסת מנהלים זה פוליסה אישית, יש אנשים שאומרים, אני לא רוצה להיות חלק מהכלל ולא רוצה להיות תחת הקנון, אני רוצה שיהיה משהו שרק שלי. אז אתה יודע, אם היינו כולם אותו דבר, טוב, 3% גבוה או סביר? במנהלים לא, זה המינימום. בביטוח מנהלים זה המינימום? 3%? עוד פעם נתקע. מתרפרש. אם אתה לא תחת איזשהו קולקטיב גדול, ואתה אדם פרטי שקנה פוליסת מנהלים, אז אתה אומר זה סביר. זה סביר מאוד, אפילו טוב. טוב. אלי משיב פה למי שאומר, מי שמסכים איתך שסוכן ביטוח זה לקוחות שמבינים, צריכים גם שירות, ואכן בסוכנויות ישירות זה... להיות זרוק בין הכיסאות. תומר שואל, האם כדאי לעשות את כל הביטוחים אצל סוכן אחד או לפצל לסוכנים מתמחים, כמו לדוגמה חיים אצל ביטוח חיים, פנסיה אצל מי שמתמחה פנסיה, אלמנטרי ורכב, אתה יודע, האם ללכת לכל דבר לבן אדם ספציפי? שאלה יפה. רוב הפעמים יש סוכנים שמתמחים רק בכיסוי אחד, לדוגמה אלמנטרי ולדוגמה פיננסים, שזה מנהלים, פנסיה וכו', וביטוחי חיים. לא ממליץ לפזר יותר מדי, אבל נגיד פיננסים וביטוחי בריאות, שזה בדרך כלל חופף, לקחת אצל סוכן אחד, ואלמנטרי אצל סוכן אחר, זה בסדר. אני יכול להגיד משהו מהניסיון האישי שלי.
אני יכול להגיד, אלי, אם דילגנו על השאלה, אני מתנצל, יש לנו פה הרבה שאלות, תרשום אותה בבקשה שוב, אני מבטיח להתייחס. ויונתן, ראיתי את השאלה שלך, כבר אנחנו עונים. תראה, אני מניסיוני כצרכן, ופה אני אומר את הפן שלי כצרכן, כשאני מרכז את כל הפוליסות שלי אצל סוכן אחד, אני מצליח להפעיל עליו יותר לחץ. כי כשאני רציתי לרכוש פוליסה לרכב שלי, במקום 18,000 שקלים, הוא השיג לי בסוף ב-10,000 שקלים, והוא אמר לי, אני עושה לך את זה בלי להרוויח עליך. למה? כי אני כבר עושה אצלו את הבריאות, ואני עושה אצלו לעובדים, ואני עושה אצלו ביטוח תאונות אישיות, ואני עושה כמה ביטוחים. אז זה בסדר לו שאני, איך אומרים, שאף אחד אחר לא ידוג אותי. ופה יש כן אינטרס עסקי, אני חושב שלאנשים כן לרכז פוליסות אצל ביטוח, כי מן הסתם, אם תומר עכשיו יתחיל לעשות אצלך את כל הפוליסות, אתה תתאמץ בשבילו יותר. אז בוא, אז אני אתן לך תשובה לזה. אתה מקרה קצת קיצוני, כי באמת ביטוחי הרכב שלך, יש הבדלים כאלה גדולים. אוקיי. אין בביטוח של טויוטה, הפרשים כאלה. 8,000 שקל. כל נכון. הכיסוי לא עולה 8,000. אוקיי. אז זה פחות לאדם ממוצע, אבל כמו שאתה מציג את זה, זה די משקף את המציאות. אז בוא נגיד שבמקום 4,000 שקל לחובה ומקיף, יעשה לו ב-3,500, זה גם משהו. אוקיי. בוא נעבור רגע לשאלות. היה פה שאלה שאומרים שפספסנו, אני צריך לעשות. אלי... אוקיי, יש לנו ככה. יונתן שואל, יש לי סטודיו לאימוני כושר ויש לנו מאמנים עצמאים קבלנים שמאמנים באופן פרטי. אם אחד המתאמנים נפצע בזמן האימון, מי אחראי כאן, הסטודיו או המאמן, ואיך אפשר להיזהר מפני תביעות של נפצעים? אוקיי, אז קודם כל הסטודיו אחראי, כי זה קרה בשטח שלו. המאמן יכול להתאבע גם באופן אישי, אבל הסטודיו יכול גם להתאבע. זאת אומרת שמי שצריך לדאוג לביטוח זה בעצם יונתן, כי זה הסטודיו שלו, אפילו אם המאמן הוא עצמאי. כן, הסטודיו צריך להגיד, באים אליי אנשים להתאמן, ואני רוצה לבטח את אותם אנשים, זה לא משנה אם הם באו ושילמו, באו ולא שילמו, באו דרך מישהו פרטי או לא פרטי. אוקיי. אתה צריך לדאוג למי שנמצא בשטח שלך. טוב, אני חושב שזה ענה לנו בהחלט על הרעיון. בואו נמשיך, יש לנו פה עוד ועוד שאלות. אתה כל הזמן עושה לי עוד יותר ועוד יותר סנטר. לא, לא, זה רק נראה לך ככה, כי צמצמתי את המסך שנוכל לקרוא יותר טוב את השאלות. אוקיי. אוקיי. עכשיו אני לא רואה את השאלות מרוב הפונט. נעשה ככה. אוקיי. אני צריך לעשות ביטוח חיים למשכנתא, יש לי ביטוח חיים, האם זה לא אותו דבר? זה די אותו דבר. ביטוח חיים למשכנתא בדרך כלל יותר זול מביטוח חיים רגיל, וגם יש בו יתרון שהוא מתקזז עם ההלוואה, שזה אומר שאם לקחת מיליון שקל הלוואה ואחרי 20 שנה היא רק 300,000 שקל, אז ביטוח החיים גם רק 300,000 שקל, מה שביטוח רגיל נשאר אותו סכום כל הזמן. ככה שהעלות שלו כל הזמן גדלה. אז אתה אומר, עדיף לעשות ביטוח חיים ביחד עם מי שאתה עושה ביטוח משכנתא? זה בעצם המסר? המסר הוא שאם יש לך משכנתא, אתה עושה ביטוח חיים למשכנתא, אם זה מספק אותך ואתה לא צריך לקבל גם צ'ק נוסף במקרה של מוות לאישה או לבעל, לבן זוג, לבת זוג, מעבר למה שכיסית את המשכנתא, אז אתה לא צריך ביטוח נוסף. עדיף משכנתא מול ביטוח חיים. אם אתה צריך ביטוח נוסף, אז תעשה גם וגם. טוב, בסדר, אני מקווה שזה ענה, אם לא, אז תבקשו הבהרות. אלברט אומר, פספסתי, האם אפשר לענות שוב מה עדיף, ביטוח מנהלים או פנסיה, והאם דמי ניהול 3% זה גבוה? אז... אוקיי, אלברט, זה תלוי מאוד מי אתה ומה אתה, בן כמה אתה, ומה האופי שלך. צריך להסביר מה זה פנסיה ומה זה ביטוח מנהלים, זה לא שיחה של 2 דקות. דמי ניהול 3% בביטוח מנהלים, הם בדרך כלל לא גבוהים. בקרן הפנסיה זה יכול להיחשב גבוה, לא אמרת בעצם. יוסי, אפשר בבקשה את הטלפון שלך? אפשר. כן, מה הטלפון שלך? 054-429. רגע, רגע, אני ארשום, תעשה לי טובה. אני רואה שיש פה, שזה הופך להיות אישי מה שנקרא. אז הטלפון שלך זה 054-429-7783. יוסי. יפה. עכשיו, הסיבה שכתבתי את הטלפון של יוסי על המסך זה כי האם אתה תהיה מוכן לצורך העניין עם אלברט להיפגש ולהסביר לו כל הזמן אתה אומר זה אישי, זה אישי, זה אישי, אז יאללה, תתחיל להיות יותר אישי פה. אין תשובה אחת לכולם, הרי טוב, אז הוא בשידור כרגע, הטלפון שלו אצלי, אז לא להתקשר אליו, אבל אתם כן יכולים לסמס לו ולהגיד לו אני אשמח אחרי השידור לשבת איתך. באהבה. אוקיי, האם יש גוף שבודק
שלא קשור לחברות ביטוח בודק כפילויות? מה, הוא שאל, הוא כנראה פספס את התשובה שלנו. כן, יש יועצים פנסיונים, זה לא גוף, זה אנשים פרטיים, כן. שאין להם זיקה לאף גוף, זה עצם הייעוץ, שנקרא יועץ ולא סוכן, והם בדרך כלל עושים בדיקות כאלה מקיפות. אין הרבה בארץ, כי זה לא משהו שהוא מאוד מאוד נפוץ, אבל יש. אני רוצה שקצת נדבר על... אלברט, תודה רבה על הפרגון. תודה רבה. אתם מוזמנים להמשיך ולשאול שאלות. אני בינתיים רוצה לשאול אותך שאלה לגבי תאונות אישיות. אוקיי. מה ההבדל בין ביטוחי חיים לתאונות אישיות, לחבות מעביד, לצד ג' יש כל כך הרבה מונחים שפאקינג אני צריך מילון. אוקיי, אז קודם כל פוליסת תאונות אישיות זה פוליסה פרטית, זה פוליסת פרט. חבות מעסיקים זה פוליסה של העסק, זה לא כל אחד צריך. גם פוליסת תאונות אישיות לא כל אחד צריך, זה תלוי בהם. הרי מה אמרנו שביטוח... נראה לי אותי אין סיכוי שיבטחו תאונות אישיות. ייכנסו לפייסבוק שלי, רואו מה אני... לא, דווקא זה... לא? לא. מה זה בעצם ביטוח תאונות אישיות? זה פוליסו שמכסה שברים, קביעות, נכות ומוות מתאונה. כל מה שקשור לתאונה בעצם. לא כל אחד צריך. לדוגמה, אדם שכל היום מול מחשב ושבר יד לא יפגע בהכנסתו, הוא לא ממש צריך פוליסת תאונות אישיות. אלא אם כן הוא מעניין אותו להחליף מקרר, אבל אם אנחנו מנסים לחסות את הסיכון... מעניין אותו להחליף מקרר? לא הבנתי. כן, כשאתה שובר אתה מקבל פיצוי. אוקיי. אוקיי? עכשיו, אם הפיצוי הזה לא באמת מכסה אובדן הכנסה, אוקיי? כן. נגיד נגר, עכשיו הוא לא יכול לעשות עבודה. אבל נגיד אם אני, העבודה שלי זה הקול שלי, כי אני עובד עם הקול. אין... ואני... למה? ג'ניפר לופז, יש סיפור שהיא ביטחת התחת שלה, כאילו... סרטי משמע. אבל בתאונות אישיות אין סעיף לפיצוי לגין איבוד הכל. זאת אומרת, מה זה תאונות אישיות? זה מניעת אובדן עבודה? אז אולי... זה פיצוי בגין מוות, נכות, שברים, קביעות, סיעוד ואשפוז יומי, וכל זה מתאונה. תאונה. עכשיו, תאונה, מה זה מוגדר? תאונה זה בבית, זה בעבודה, בדרך... אירוע חד פעמי. זאת אומרת, יש לך פעם אחת ליפול, אחרי זה כבר לא מבטחים. לא. מה? הגדרה של תאונה זה אירוע פתאומי חד פעמי, זה הגדרה של תאונה. אוקיי. גם אם קרה לך פעמיים, אין בעיה, הכל בסדר, שלא תבין מה זה. כל מה שלא מחלה. הבנתי. ואז מה מפצים לפי מה? אם בן אדם אחד מרוויח 50,000 בחודש ואחד 10,000, הוא יקבל לפי היחס או לפי הפוליסה? לפי הפוליסה. זה תלוי בכמה פוליסה, כמה כיסוי קנית, אתה יכול לבחור. למי בעצם אתה ממליץ לעשות ביטוח תאונות אישיות? אלה שעובדים עם הידיים. אז אני לא צריך תאונות אישיות? לרוב לא. כי אני עובד עם הפה. כן. עם הראש. אני אשאל אותך שאלה, נפלת עכשיו, שברת רגל. אני יכול לעבוד. בדיוק. אז מה אתה צריך את הפיצוי? ראיתם איזה שירות מהיר? אז מה אתה צריך פיצוי? אוקיי. כאילו, הבנת את הכוונה? אני מנסה לחסות סיכון. אם אנחנו חושבים ברקור... אז למי אתה אומר, נגיד, אם יש לי בחור בשם אלברט שהוא טכנאי מכונות כביסה, ולעבודתו זה מה שהוא עושה לתקן, ובאמת יש לו סיכון בעבודה שלו, טיפול עליו מכונה, אם איך לו היד, יישבר לו אצבע, אז אחד כזה אתה אומר, בוא תעשה ביטוח תאונות אישיות. כן, כי אם אתה מחר עם שבר ביד, אתה שלושה חודשים לא עובד. נכון. אז מי ישלם? מי יפרנס? תגיד לי, מניסיון, אתה הרי חלק ממה שאתה הצעת קודם שאפשר לשבת, וזו הסיבה שהטלפון שלך כתוב על המסך בעצם, הבחינת ביטוחים וכפילויות ועל מה אתה משלם, זה משהו שאתה עושה, נכון? מה הדבר הכי נפוץ? מה הדבר הכי נפוץ שאתה רואה? שאנשים אומרים שיש להם כפילויות ובדרך כלל אין להם. אוקיי, וואלה. זאת אומרת, סתם מאשימים את הסוכן? כי פוליסת, אני אסביר למה, פוליסת תאונות אישיות נקרא פוליסת בריאות. אוקיי. זה תחת קטגוריה של... אבל זה לא ביטוח בריאות. נכון. פוליסת בריאות זה פוליסת בריאות. מחלות קשות זה פוליסת בריאות. אז לפעמים אנשים אומרים, רגע, יש לי שלוש הורדות של ביטוח בריאות בכרטיס אשראי ויש לי כפילות. אם הסוכן עשה עבודה טובה, כנראה שאין לה. אוקיי. אבל תמיד טוב לבדוק, תמיד טוב לעבור. אני גם מאוד ממליץ לעבור על תיק הביטוח פעם בשנה וחצי, שנתיים. כי יש חידושים. גם יש חידושים וגם המצב שלך משתנה. תיק ביטוח זה כמו תיק מניות, צריך לנהל אותו כל הזמן. אם אתה לא תנהל את תיק הביטוח שלך ותקנה מה שאתה בן 35, לא מתאים למה שאתה... תגיד לי, איך אני יכול להימנע? אני מכיר באופן אישי תרגיל, זה תרגיל שיווקי, שאומרים לבן אדם, בוא אני אוזיל לך את ביטוח המשכנתא בחצי, ומה שלא אומרים לבן אדם, שזה רק לשנה הראשונה, מעבירים אותו מקום, באמת יורד לו סכום הביטוח, ואחרי שנה זה אחרי זה קופץ. אתה לא מכיר את הדבר? לכל סוכן ביטוח יש הנחות שהוא מקבל מחברות הביטוח, תלוי בגודל, תלוי בהסכמים וכו'. אני לא מכיר על השנה הראשונה, אולי בישירים זה ככה, אבל בדרך כלל ההנחה היא בין שלוש שנים לכל החיים. אם הסוכן הוא באמת ישר עם עצמו ויש לו אתיקה גבוהה,
הוא יסביר שזה או לשלוש, או לחמש, או לכן הלאה וכן הלאה, ואתה תוכל להחליט לבד. מה שתמיד תעשו בביטוחי משכנתא בעיקר, זה לבקש דוח התפתחות פרמיה, שזה באמת אומר כמה יעלה הפוליסה כל שנה למשך כל חיי הפוליסה. וואו, פוליסה. את זה אף פעם לא שמעתי. ואז אתה תוכל לראות לפי ההנחות ולפי הגיל ולפי כמות המשכנתא וכן הלאה, תמיד כמה זה יעלה. ולשמות זה נכון שפוליסת כמה... ביטוח משכנתא לא עושים בבנק? שוב, זה סוכנות ביטוח של הבנק. זה סוכנות ביטוח. אז זה סתם גימיק כאילו של שיווקי שהתלבשו עליו, אמרו, לא, איך אומרים, מהבנקאי לא קונים ביטוח? בוא נגיד שיש בזה איזשהו משהו, אבל ההבדלים הם לא כאלה מטורפים. יצא לי הבדלים מאוד משמעותיים, כן, שנתנו פוליסות הרבה יותר זולות, ויצא לי פעמים שחסכנו 10 שקלים בחודש. טוב, חבר'ה, אני מזכיר לכם, נשאר עוד כמה דקות אחרונות לשידור, מי שיש לו עדיין שאלות, אתם מוזמנים, כן, אתם מוזמנים בהחלט לשאול את השאלות. תגיד לי, איזה ביטוח לדעתך הוא מיותר ולמי? יש ביטוחים שעושים סתם לאנשים, אתה אומר, בוא, למה עשו לך את זה בכלל? בוא נחזור רגע לתאונות האישיות. אוקיי. עורך דין לא צריך. אוקיי. וכן הלאה. אבל יש אובדן כושר עבודה ואובדן כושר עבודה מורחב, נכון? זה עוד פעם, אתה הולך... זה משהו אחר, כן. כל אדם שהוא עצמאי, או כל אדם שעובד ומסתכל, צריך אובדן פיצוי בגין אובדן כושר עבודה. כי אני לא יכול לסמוך על ביטוח לאומי במקרה הזה, נכון? גם ביטוח לאומי לא משלם. לא? בדרך כלל לא. אתה אומר יותר גרוע מסוכנויות ביטוח. חבל על הזמן. וואלה. כן, וזה גם, גם אם הוא משלם, זה לא פיצוי כזה גבוה. ואם עכשיו בן אדם הוא מרוויח, הרי הביטוח הלאומי לא משלם באמת, כאילו, איך הוא מחשב עצמאי נגיד, או חברה בעם? חברה בעם אתה מוציא לעצמך מסכנות. נכון. עצמאי הוא עושה ממוצע שנתי של הכנסה. וכמה אחוז מזה אתה מקבל... אתה לא יודע, יש לנו אבל נועל שב8.5 נכנס קפה, כן. אז הוא מאחר בשבע דקות. נכון, אני צריך לבדוק למה, מה קרה היום לנועל. תודה. אבל לחיים. יש לנו פה, אתם מוזמנים להצטרף לקפה השחור שלנו הבוקר. אז איזה ביטוח אתה אומר מיותר? שוב, אני לא יכול... תאונות אישיות לעורך דין התחלת להגיד? כן, בוא נגיד שזה מעין כלל אצבע. אנשים שצווארון לבן בדרך כלל לא צריכים פוליסות תאונות אישיות. אלא אם כן, הם יגידו לי, תשמע, אני לא יכול ללכת עם גבס לעבודה. אוקיי. או דברים כאלה. אבל זה אינדיבידואלי מאוד, ולכן אתה צריך אדם שמבין ויודע ומכיר, שישב איתך ויחליט האם זה צריך, או שיסביר לך ואתה תחליט. אם זה הכרחי או לא. כן. שאלה נוספת. בעבר, הייתה לי חברה שהתעסקה בשירותי עזר בגבייה חוקית. זאת אומרת, היינו בעצם עוזרים לאנשים לגבות חובות שעבדו. אני מדבר איתך על גלגול קודם קודם שלי. ובא אליי מישהו ואמר לי, בוא אני אעשה לך ביטוח מקצועי לעסק. ובמשך איזה 3-4 שנים שילמתי ביטוח מקצועי על הדבר הזה. לא זוכר את כמות השנים, אבל שילמתי על זה ביטוח. ופתאום בא אליי חבר סוכן ביטוח, אומר, מחר באמת יהיה נגדך תביעה. תחת איזה מקצוע אתה באמת מאוגד? אומר לו, אין מקצוע כזה. אז אומר לי, אז סתם מכרו לך פוליסת ביטוח, כי אין ביטוח מקצועי לנושא הזה. זאת אומרת, אם מחר יתבעו אותך, זה לא שאתה עורך דין או רופא ויש מקצוע שלמדת וקיבלת עליו תעודה. האם זה נכון שלמקצועות שאין להם באמת תעודה אין צורך לעשות ביטוח מקצועי? לא, זה ממש לא נכון מה שאמרו לך. אולי לא הבנת את הסוכן, או הסוכן לא הסביר את עצמו כמו צריך. אוקיי. אתה מגדיר את הגדרת העיסוק שלך לחברת הביטוח. הרי זה נקרא טופס הצעה. כשאני מגיש את הטופס לחברת הביטוח, חברת הביטוח בוחנת את כל הפרמטרים. אומרת, הוא גובה צ'קים, לדוגמה. כן. עם נשק, בלי נשק, וכן הלאה וכן הלאה. אם היא מוכנה לבטח את העיסוק, סבבה. אין הגדרת עיסוק. ואז מה זה אומר? מה יהיה הכיסוי? נגיד שבן אדם עושה הברחת יונים. הוא עושה קישטה ומבריח את היונים, בסדר? ועכשיו ביטחו אותו להברחת יונים. פתאום מישהו טבע אותו על זה שהיונים לא ברחו. האם עכשיו יהיה לזה כיסוי? השאלה אם זה, יש סעיף כזה בפוליסה, אבל בדרך כלל הנושא של הברחת יונים זה שאם יונה עפה ונכנסה למישהו בעין והוציאה לו את העין, אז על זה יתבעו, כן יש כיסוי. זאת אומרת, זה הכל עניין של אם פרטו את זה בצורה נכונה בפוליסה. הבסיס זה בדרך כלל נזקים לצד ג', הבסיס בדרך כלל. אוקיי. בפחות מה שקורה לך. הבנתי, זאת אומרת... בפועל אני צריך לסמוך על הסוכן שלי, שינסח את זה נכון כדי שאני אהיה מחוסן. לא, אנחנו עוברים על הפוליסה, אתה מקבל גם בני הפוליסה. כן, אבל אתה צריך להבין יוסי, האידיוט הפשוט בצד השני,
הוא לא יודע מה לכתוב, או אם זה מכוסה, אם זה לא מכוסה. אבל בדרך כלל, היום יש חוק שחברות הביטוח חייבת לשלוח לך את הפוליסה הביתה. כן, מי קורא את זה? אז זה הבעיה, אתה תשקיע דקה. אתה משלה את עצמך שמישהו קורא את זה, הרי מקבלים חבילת דפים, אתה מסתכל על דף הראשון שהחיוב היה כמו שצריך, ושמים את זה בארון. אוקיי, אני מסכים, ואני זה, אבל תמיד... כמובן, פה זה לא קורה, אני קורא את הכל. אם אפשר, ויש לכם קצת זמן וקצת פנאי, זה תמיד טוב שמקבלים פוליסה להגיד לסוכן, בוא אליי, שב איתי על התנאים כמה דקות, בוא נעבור על הדברים עוד פעם, לראות שבאמת הכל יסתדר כמו שצריך. לבדוק, זה תמיד חשוב, זה אחריות של הסוכן, נכון, אבל זה גם אחריות של המבוטח. לא שאני... אני בדרך כלל משתדל לעשות את זה בעצמי, שאחרי כמה שבועות או כמה חודשים, שאני רואה שכל הפוליסות יסתדרו והגיעו למבוטח, אני משתדל לעבור איתו על התנאים בשביל לראות שבאמת הכל יסתדר כמו שצריך. תעשו, קחו גם אחריות. שאלה לי אליך, עכשיו אני רוצה להתחכם. באותו תחום, נגיד שמישהי נרשמה לחדר כושר כי היא רצתה לרזות 10 קילו. עשו לה תוכנית אימונים לרזות 10 קילו. והיא תובעת את חדר הכושר על זה שהיא לא ירדה במשקל. עכשיו, אם היה לו ביטוח מקצועי, האם זה יגן עליו? אני לא חושב. לא נתקלתי עדיין במקרה כזה, אני לא חושב. עוד פעם, אפשר להוסיף סעיפים כאלה, אבל כנראה שזה יעלה המון כסף. כן? זאת אומרת, אתה אומר, זה דברים מזויים, זה לא כולל. כן, תשמע, ביטוח אחריות מקצועית לחדר כושר זה אומר שאם מישהו הרים משקולת ונפל לו על המוח, או פוצץ לו את המוח, סליחה על הביטוי, אז יש ביטוח. אבל אם... או אם הוא הפיל את זה על מישהו אחר. כן, הבנת את הרעיון, אבל אם מישהו נכנס לתוכנית אימונים ולא רזה, חברת הביטוח תגיד, גבר, תפסיק לאכול מקדונלדס. כאילו, כן, כן, לגמרי. אתה מכיר את הבדיחה שמישהו, איזה עורך דין, ביטח את הסיגרים שלו, כאילו הכניס לפוליסת ביטוח שלו, את הסיגרים לביטוח נגד שריפות? אתה מכיר את זה? לא, לא, סיפור אמיתי. והסיפור הולך ככה שהוא ביטח בעצם. דרך אגב, אתם מוזמנים לשאול שאלה אחרונה לסיום. הוא ביטח, רגע, נכתוב להם פה שיש להם שאלה אחרונה. הסיפור הולך ככה, שאיזה עורך דין עשה ביטוח למשרד שלו, וחלק מזה הוא ביטח סיגרים קובנים מאוד יוקרתיים, ואז הוא פשוט ישן את הסיגרים, והוא טבע את הביטוח על זה שהיו 12 שריפות שגרמו לסיגרים שלו להישרף, והביטוח לא כיסה את עצמו לצורך העניין בנושא הזה. הם שילמו לו, ואז הלכו ופתחו לו תיק פלילי על 12 הצתות מכוונות. אז גם זה היה, מסתבר חברות ש... חברות הביטוח לא פרייריות. לא. אני יכול להגיד לך מניסיון אישי שחברות ביטוח, בעיקר בזמן אמת, כן עומדות מאחורי המבוטחים, ואני ראיתי המון כספים, אנחנו רק ברבעון האחרון שילמנו מעל 100,000 שקל למבוטחים, תביעות, והמטרה היא באמת לעזור ולתת גם מלפנים משורת הדין, בעיקר בביטוחי הבריאות, שאדם נמצא בקטסטרופה רפואית. זה לא נכון שמכלילים את עולם הרכב, כי הרי איפה בדרך כלל לא משלמים תביעות? זה בעולם הרכב. דפקו אותי, נתנו לי, עשו לי, כאילו... אז חברות הביטוח בדרך כלל מנסות להתנער כמה שיותר. אבל שצריך תרופה מיוחדת לאדם, שצריך השתלה לאדם, וצריך איזשהו ניתוח מיוחד לאדם, צריך רופא פרטי, יש לנו מעל 99% הצלחה בתביעות, אוקיי? אין 100% בשום דבר, אבל שוב, חברות הביטוח שילמו לנו הרבה כסף למבוטחים, גם שלא הגיע למבוטח. וואלה. לפנים משורת הדין. כן, זה לא נתפס, ואנשים לא כל כך... אתה אומר, הם לא תמיד מניאקים, הם... לרוב הם לא מניאקים, בעיקר בקטסטרופות רפואיות. הבנתי. כך דוגמת הדוגמה של ספי ריבלין, שמעת? לא. ספי ריבלין היה לו סרטן בנתרי הקול. נכון. הוא טס לארצות הברית, איזה... אוקיי. 4 או 5 פעמים. הכמות של הכיסוי נגמרה בניתוח הראשון. אוקיי. היה לו 4 מיליון. אבל אולי בגלל שזה ספי ריבלין? אם אדם ישרו לו פעם אחת לנסוע, יאשרו לו גם את הפעם השנייה בדרך כלל. כן? כן. אין בעיה. טוב, מה שנקרא שלא נדע... זה מציל חיים.
וחברים, מי שרוצה לשאול את יוסי שאלות אישיות או לעבור איתו על התיק ביטוח, אגב, מוזמן. אגב, יש לי טיפ קטן לפני שאנחנו מסיימים. יאללה, בבקשה. שאני כל הזמן אומר שצריך לשבת עם אותו אדם ולבדוק מה, מי, מו ואיך ובין כמה הוא ומתי ולמה וכל השאלות האלה, שצריך באמת לעשות את זה. אני תמיד מציע איזושהי תוכנית חיסכון קטנה שבדרך כלל אנשים לא שמים לב שהם יכולים לעשות. או לשים את ביטוח המנהלים שלהם, אם יש להם... זה אותו 1,000 שקלים בחודש, כן. שסיפרת לי, חבר'ה, אני התווכחתי עם יוסי רבות, ואני בן אדם שאוהב לבדוק לפני שאומרים לו. בוא נסביר מה זה קודם. אני חייב לספר, אז תרשה לי לראות אם אני הבנתי. יוסי אמר לי, אלעד, אם אתה שם 1,000 שקלים בחודש במשך 30 שנה, יהיה לך בערך סדר גודל של 1,400,000-1,500,000 שקל. אמרתי, יוסי, זה לא הגיוני, בוא נעשה רגע את החישוב, תראה עם ריביות. אומר לי, תבדוק. ולקחנו מחשבון באינטרנט שקוראים לו מחשבון ריבית דה ריבית, ושמנו 8%, הוא אומר לי כמה אחוזים? הוא אומר לי 8%, הוא אומר לא יוסי בחיית, איפה עושים 8%? תפסיק עם הפנטזיות שלך. הוא אומר בוא תלך לאתר אחר, איך קוראים לאתר? גמל נט. הוא אומר לי בוא תבחר סתם 4 חברות אקראיות, של שתי חברות השקעות זה היה ושתי חברות ביטוח. כן, שיהיה גיוון. כן, כאילו לא משהו מכור מראש, ו... שם לקחנו את המניות. 10 שנים עשינו אחורה. 10 שנים אחורה, והממוצע היה... 95% משהו. זאת אומרת, כמעט 11%, לא, פחות, 9%. 9.5% שנתי. אנחנו הלכנו לפי 8%. מי שירצה את כל הכישורים, או לדעת איך עושים את זה, יכול לפנות ליוסי כמובן. ועשינו חישוב לפי 8%, ובמקום מה שנקרא 360,000, שזה אמור לצאת ל-30 שנה, יצא 1,500,000 שקל. סך הכל מנסים 1,000 שקלים בערוץ הנכון, זה גם משהו שאתה מייעץ עליו, נכון? נכון. יפה. אז חברים, מי שעדיין לא רשם את הטלפון, יוסי, מה הטלפון? 054-429-7783. יפה מאוד חברים, ומי שרוצה לראות את השידור מההתחלה יכול באפליקציה שלנו, חפשו ייעוץ עסקים, שתי יהודים, כל תוכניות הבוקר מוקלטות שם, אתם מוזמנים לפנות אליי, ליוסי, בכל נושא שאתם רוצים. שמחנו לארח אתכם בתוכנית הבוקר, נתראה בתוכנית הבוקר הבאה עם אריה טוקר, האורח הקבוע שלנו, ויאללה שיהיה לנו אחלה יום. ביי ביי, להתראות.